טוב, אנחנו נדבר פעם על וולבולוס. שוולבולוס, באופן כללי, כשיגידו וולבולוס בלי שום הסבר אחר, אז כנראה הכוונה היא לוולבולוס של הסיגמה, וכשהתכוונו לוולבולוס של הצק, הם התכוונו לצק על וולבולוס. בסדר, כשאומרים וולבולוס באופן כללי, מתכוונים לוולבולוס בסיגמואיד, שזה האזור השכיח לוולבולוס. אוקיי, עכשיו, אנחנו יודעים שוולבולוס זה סיבוב של המעי סביב עצמו, ככה שנצרת חסימה, closed loop, ויש לנו את התמונות הגדולות של הקולון, התחנות בתמונה שמאל. הנה, פה למטה, אתם יכולים לראות תמונה של וולבולוס יפה של הסיגמה. יפה. הסיגמואיד וולבולוס הוא באמת השכיח מבין הוולבולוסים, יכול להיות גם וולבולוס בצקום, ובילדים יכול להיות גם מל רוטיישן במידגאט. יכול להיות גם טרנסוורס קולון וכאלה. אז גורמי סיכון זה אם יש לנו עצירות הרבה זמן, האדם מבוגר, חוסה בבית אבות, שלא זז, מרותק למיטה, זה התמונה האופיינית. תרופות פסיכיאטריות גם כן, ומעניין לציין שתזונה עשירה בירקות וסיבים גם כן היא גורם סיכון. אוקיי. מבחינת הקליניקה, קליניקה של חסימת מעי, כאב בטן שהוא התקפי חמור עם מכאות ועצירות. לרוב יש איזו היסטוריה של אירועים של וולבולוס שבעצם נפטרו בעצמם, מה שנקרא וולבולוס ודה וולבולוס ספונטני. אנחנו נראה בטן תפוחה, טימפנית, ויכול להיות נזק איסכמי אם הסיבוב ממש משמעותי. מתי אנחנו נחשוד על מצב איסכמי? כאשר יש לנו כאב בטן קשה ביותר, טכיקרדיה וסימן ריבאונד. מה אנחנו נראה באבדומינל אקסטרים? מה שאתם רואים פה בשמאל, שיש לנו את אותו קופי בין. הנה אתם רואים פה את ה... בוא נעשה את זה בלבן. הנה אתם רואים פה את הקופי, והנה את ה... באמצע, זה קופי בין כאילו. זה התמונה האופיינית לוולבולוס. כאשר כשהווקטור פה הוא כלפי צד ימין למעלה של המטופל, זה מתאים לוולבולוס בסיגמה, וכשהווקטור יהיה לכיוון שמאל למעלה, ל-left upper quadrant, זה יותר מתאים לתסביב של הצקום. כן, לא זה חד משמעי, אבל ככה הם מתארים את זה. אוקיי, CT, מה נראה ב-CT? אתם יכולים לראות את פה בשמאל, מה שיש פה, אנחנו נראים את ה... מאי העצום הזה. ומבחינת אנמיה בריום, אנחנו רואים את הבירדס נק הזה, בירדס פיק הם רואים לזה, אזור החסימה בו החום הניגוד לא עובר. אתם רואים פה את החץ ורואים את האזור הזה שהוא אזור שהחום הניגוד כבר לא עובר שם, זה אזור החסימה. טיפול, אז קודם כל לזכור שאנחנו מדברים פה על חסימת מאי, אז בן אדם יהיה היפובולמי, צריך החייאת נוזלים ותיקון אלקטרוליטים. ועכשיו בסיגמואיד, עכשיו אנחנו יכולים לדבר על סיגמואיד וולבולוס, אז אנחנו לרוב נרצה לעשות דקומפרסיה לא ניתוחית על ידי רקטל טיוב. וצריך לשים לב שאו על ידי סיגמואידוסקופיה שתעשה דטורז'ן. עכשיו צריך לשים לב שאם יש לנו סימנים לסטרנגולציה, אנחנו כנראה לא נלך לזה, נלך לניתוח. וגם אם הסיגמואיד גמיש והרקטל טיוב לא יצליחו, אז נלך ללפרוטומיה דחופה. עכשיו, זה שעשינו דקומפרסיה לא אומר שנצטרך ניתוח, פשוט דחינו את זה. אם הדקומפרסיה לא הצליחה או יש סימני סטרנגולציה, זה יהיה לפרוטומיה דחופה, ניתוח דחוף, ואם היא כן הצליחה, אז עדיין נצטרך ניתוח דחוף. ניתוח, רק שהוא לא יהיה דחוף. כשאנחנו מדברים על ניתוח דחוף, זה לעשות הרדמן, כן? עם כל ה... משמעויות שלו, להוציא סטומה והכל בלי השקות. כשאנחנו מדברים על ניתוח אלקטיבי אחרי דקומפרסיה, כן, אנחנו נצטרך בהמשך, אנחנו נעשה את הניתוח ונעשה השקות והוא לא יצטרך ולא נעשה הרטמן. מה גם, לפני הניתוח צריך לעשות קולונוסקופיה לשלילה של גידול. אוקיי. עכשיו אתם רואים פה את ההבדל אם יש סימני סטרנגולציה ונמק ואם אין. אם יש, אז הולכים ישר לניתוח, כן, אם החולי... טוקסי, חום, לוקוציטוזיס, טכיקרדיה, מחשידים אותנו סטרנגולציה ונק, הוא הולך לניתוח בלי לנסות את אורג'ן, זאת אומרת בלי רקטל טיוב, בלי סיגמואידוסקופיה, ישר הניתוח. אוקיי? למה? כי אם ננסה לעשות סיגמואידוסקופיה בסטרנגולציה ונמק, ייתכן ונעשה למטופל פרפורציה, מצב לא טוב. אוקיי? אז ישר עושים ניתוח להרטמן והאפשרויות שאתם רואים פה. אם אין סימני סטרנגולציה ונמק, אוקיי, יפה. נכנסים סיגמואידוסקופ, בודקים שאין לולאות מנמקיות, ואם אין והכל בסדר, אז עושים דטורז'ן, זהו.
וזה יחסית נפטר כמו שצריך באחוזים גבוהים, אבל יש הישענות ולכן נצטרך קריטה סיגמוידקטומי בהמשך אחרי קולונוסקופיה כדי לשלול שלא היה שם איזשהו קולורקטל קנסר. שוב פעם, אם יש סימנים של ספסיס, הטיפול הוא ניתוח דחוף, הרטמן או טרנסוורס לופ קולוסטומי. אתם יכולים לראות פה את האלגוריתם, סיגמויד קולון, קורקשן אוף פלויד ואלקטרוליט אנורמליס, קודם כל. אוקיי? עכשיו, זה תלוי איך המטופל עכשיו. אם יש סימנים פריטוניאליים, אנחנו נמצאים פה, אמרג'נט אופרטיב תרפי. אוקיי? אם אין, אנחנו יכולים ללכת לאנדוסקופי דטורז'ן. אם הוא לא הצליח, גם כן נלך לאמרג'נט אופרטיב תרפי. אם הוא הצליח, מה טוב? נעשה אלקטיב אופרטיב תרפי, כן? לא לשכוח שבסופו של דבר נגיע לניתוח. עכשיו, אם אנחנו מדברים על צק על וולבולוס, אז שם אנחנו לא נעשה דקומפרסיה, בגלל אחוזי ההצלחה נמוכים. ומה שנעשה שם זה right hemicolectomy, זה הטיפול. אז, האם נעשה השקה או לא? ב-right hemicolectomy זה תלוי אם יש נמק או אין. אם יש נמק, אז אנחנו נוציא אליוסטום, אם אין נמק, אז אנחנו יכולים לעשות השקה. זהו, ונראה שהם לא ממש ממליצים על צקופקסי, שזה קיבוע של הצקום. דרך אגב, צק על וולבולוס בעיקר קורה כצקום לפעמים חופשי מאוד. אוקיי, אז ניתוח הבחירה בצק על וולבולוס היא כנראה right hemicolectomy, אם בלי השקות, בהתאם לאם יש או אין נמק. יפה. אז בזה בעצם אנחנו מסיימים לדבר על סיגמויד וולבולוס וצק על וולבולוס, שראינו את ההבדלים ביניהם. סיגמויד וצק על וולבולוס זה אצל אנשים בדרך כלל מבוגרים, מרותקים לניטה ודברים כאלה. הקליניקה היא קליניקה של חסימת מעי, ההבחנה היא בצילום, הדמיה. מפרידים מבחינה טיפולית בין סיגמויד וולבולוס לצק על וולבולוס. כאשר סיגמויד וולבולוס יש את האפשרות של דקומפרסיה במידה ואין נמק ואפשר לעשות את זה. ובכל מקרה, בסופו של דבר נגיע לניתוח, אם אי אפשר לעשות דקומפרסיה או שהיא לא הצליחה, הולכים לניתוח דחוף. אם היא כן הצליחה, דוחים את הניתוח ועושים ניתוח לא דחוף, שזה יש בזה יתרונות. אם אנחנו מדברים על צק על וולבולוס, אין מקום לדקומפרסיה, right hemicolectomy זה הטיפול. ולא לשכוח, נוזלים ואלקטרוליטים כקו ראשון, החולה כנראה מיובש ויכולות להפרעות אלקטרוליטריות. ובואו נעבור לעשות את התרגילים. נעשה את ככה עם פעם איזה שאלות על וולבולוס. אוקיי. מה תרגילים כך שרואים וולבולוס איסכמי? אז חולים וולבולוס איסכמי, אתם תראו פה שגם טכיקרדיה אופיינית לו. הנה, כאב בטן קשה ביותר, טכיקרדיה וסימן ריבאונד, אז אנחנו חושבים על מצב איסכמי, זה מצב כמובן קשה יותר. איזה סוג של וולבולוס אנחנו רואים פה בתמונה? אז בתמונה הראשונה פה אנחנו רואים וולבולוס עם וקטור שפונה לכיוון left upper quadrant, אז נחשוב שאולי זה צק על וולבולוס. בשני הוקטור האפקס של הוולבולוס פונה ל-right upper quadrant, לכן זה יותר מתאים לסיגמויד וולבולוס. פה בסיטי אנחנו רואים פשוט רואים מאוד רחב, זה איזשהו וולבולוס, לא יודע להגיד איזה. ופה אנחנו רואים את ה-Bird's Peak, שזה הגסטרוגרפין הנמה הזה. כן, זה גסטרוגרפין הנמה? בריום הנמה, סליחה. שאנחנו רואים את ה-Bird's Peak, שזה הנקודה שבה יש חסימה. ומה הטיפול הראשוני בוולבולוס בסיגמויד? אנחנו דיברנו על זה, זה נוזלים ואלקטרוליטים. מה הטיפול הדפיניטיבי? אז זה תלוי במצב. אם סטרנגולציה, ניתוח. אם לא, אז אפשר לחשוב על דקומפרסיה. כן, אתם זוכרים את האלגוריתם פה, אם יש פריטוניאל סאן, גלוקוסם, פור נון ויאבל באו. מה אם נכשל? אם נכשל, זה הולך אם נכשל, הטיפול דפיניטיבי, אז הולכים, כאילו שהוא רק דקומפרסיה, אז הולכים לניתוח. מה המשך אם הצליח? אם הצליח, אז צריך לעשות ניתוח אלקטיבי, ולפני זה לעשות קולונוסקופיה, לשלול גידול. מה עושים לפני? דיברנו. מתי יש קונטראינדיקציה לדקומפרסיה, דסיגמוידוסקופיה? וולבולוס בסיגמה, ומה עושים אז? קונטראינדיקציה כשיש חשד למה שכתוב פה, פריטוניאל סיינג או קונסרן נון ויאבל באול, כלומר סטרנגולציה וכאלה. מה עושים? ניתוח דחוף, הרטמן או אפשרויות אחרות שבאו שם. מה הטיפול הנביטיבי בוולבולוס בצקום, ומדוע אין הוא דומה לטיפול בוולבולוס בסיגמה? אז שם אין דקופרסיה, שם עושים right hemicolectomy, הוא לא דומה לסיגמה, בגלל ששם הדקומפרסיה, אחוזי הצלחה הרבה פחות גבוהים. וכן חשוב לזכור שאם עושים דקומפרסיה וסיגמויד וולבולוס, אז צריך לשים לב שזה לא סטרנגולציה, כי יש שם חשד לפרפורציה. אם נכניס סיגמוידוסקופ למעי עם סטרנגולציה, יש חשש לפרפורציה. אוקיי, בזה אנחנו עושים את השאלות גם על וולבולוס ואת הפרק על וולבולוס.
אני מקווה שזה היה מספיק ברור. אם יש תיקונים, הערות או תוספות או משהו כזה, בבקשה לכתוב. תודה רבה לכם. זה היה על וולבולוס, בין אם זה סיגמה וולבולוס, יוצא כל וולבולוס, זה היה העיקריים שלנו. זה הכל, תודה רבה.